היה פעם בחור צעיר שסיים לימודי ציור. לאחר שסיים החליט לבחון את יכולותיו בתחום הציור. הוא צייר ציור מאוד מושקע. הלך לאחד הקניונים, לקח כאן ציירים, הניח עליו את הציור ולידו הוא תלה שלט שבו היה כתוב: אני מעוניין לקבל ביקורת על הציור שלי. אם תוכלו בבקשה לקחת את העט השחור שהשארתי ולסמן X על כל מקום שנראה לכם שהפרופורציה לא נכונה, הצבעים לא נכונים, תעזרו לי מאוד לשפר את יכולותיי. הוא השאיר את הציור, למחרת הוא חוזר ונהיה לו שחור בעיניים. הוא רואה שכל הציור מלא ב-X'ים שחורים. הוא לקח את הציור, הלך למורה שלו, ובא אליו מאוכזב, אמר לו, כנראה שאין לי עתיד בציור. המורה חייך ושאל אותו, האם תוכל לצייר ציור זהה לזה בדיוק? אמר לו, כן, בהחלט. 3 ימים אחר כך הוא חזר למורה עם אותו ציור בדיוק. המורה לקח אותו, הם הלכו יחד לעוד קניון, שמו את הציור על כאן ציירים ושמו שלט, די דומה לראשון. אני רוצה לבחון את יכולותיי בציור, אם תוכלו בבקשה לעזור לי, אבל הפעם הוא כתב קצת שונה. הוא כתב, כל מקום שאתם רואים טעות, משהו לא בפרופורציה, תיקחו בבקשה את הצבעים והמכחולים שהשארתי כאן למטה ותתקנו את הציור. למחרת הם באו לקניון וראו שהציור נשאר אותו דבר, אף אחד לא נגע בו. כך גם אחרי שבוע ואחרי חודש. להעיר ולשים X מאוד קל, לתקן הרבה יותר קשה. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על השליחים שיעקב שולח לעשיו. והוא אומר להם, כה תאמרון לאדוני לעשיו, עם לבן גרתי, וממשיך, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. מוסבר בתורת החסידות, מה המסר שיעקב מעביר לעשיו? בעיקרון, בשביל להגיע לגאולה בעולם שלנו, בשביל שהעולם יהיה מושלם, אנחנו צריכים לעבוד לתקן את העולם. לקחת את כל הגשמיות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ולגלות בתוכה את הניצוצות האלוקיים, ולהעלות אותה לקדושה. יעקב אבינו אומר לעשיו, היה לי שור, חמור, צאן, עבד, שפחה, אני את כל הניצוצות שהייתי צריך, את כל מה שהייתי צריך לעשות עם הגשמיות שלי עשיתי, ואני מבחינתי עשיתי את התיקון. אני מקווה שגם אתה עשית את התיקון שלך, וביחד נוכל להביא את העולם לשלמותו, לגאולה שלמה. אבל השליחים חוזרים ליעקב ואומרים לו, באנו אל אחיך אל עשיו, אמנם מבחינתך הוא אחיך, מבחינתו הוא נשאר עדיין עשיו, הוא לא עשה את העבודה שלו, ולכן אנחנו עדיין לא נמצאים בגאולה. לכל אחד מאיתנו יש את החלק שלו בעולם לתקן. התפקיד שלנו הוא באמת לראות איפה אפשר לתקן, ולא רק לסמן את מה שלא טוב. ביום שני הקרוב יחול התאריך העברי י"ט בכסלו. זהו ראש השנה לחסידות, היום שבו שוחרר בעל התניא ממאסרו ברוסיה. תורת החסידות מלמדת אותנו על הכוחות הנפלאים שקיימים בכל אחד מאיתנו, אותם נתן לנו הקדוש ברוך הוא על מנת לתקן את העולם, על מנת לעשות את העולם מקום הרבה יותר טוב. ובמקום להסתכל על העולם ולראות כמה רע יש בו, התפקיד שלנו הוא לנסות ולהאיר את העולם ולתקן בכל מקום שאפשר. את זה ראינו איך שהרבי מלובביץ' שלח את השליחים שלו לכל מיני מקומות שלכאורה היו חשוכים, כל מיני מדינות שאנשים אומרים שהן מדינות פחות טובות, ודווקא לשם, במקום לבוא ולהגיד כמה הן לא טובות, הגיע השליח והפריח את השממה והאיר את האורות שיכולים להיות מוארים גם במקום כזה. יהי רצון שכל אחד מאיתנו יעשה את התיקון שהוא צריך, יאיר את האורות שהוא צריך, וביחד נאיר את העולם באור הגדול של משיח צדקנו שיבוא בקרוב ממש. שבת שלום.